היום בעזרת השם אנחנו נעשה את ט' כסלו, אנחנו פה בליקוטי מורן קמ"א, לא סליחה, ליקוטי מורן קמא למד א', זה המשך של מה שהתחלנו אתמול, נר חמישי של חנוכה נראה לי, בסוף חדי נרס נחמן נחמן מאומה. אז ליקוטי מורן קמא תורה למד א', היי, ויש שתי בחינות ברית, בחינות אברהם ובחינות אליעזר. אברהם, אנחנו ממשיכים פה, אז אברהם הוא בחינת אילאה, שהוא רק יער מבדיל בין מעין אילאין למעין תתאין, והוא בחינת בן חורין, בבחינת אשריך ארץ שמלכך בן חורין. כן, פה עכשיו יש לנו המלך מלכנו רבי ישראל רבי ננח נחמן נחמן מאומן, יש לנו שיש לנו אותו, ובדיוק מה שכתוב פה, אשריך ארץ ישראל שמלכך בן חורין רבי ישראל, והוא עבד תולדין, בבחינת הוא עושה פעולות, זה התרגום של עבד תולדין, בבחינות בראשית י' ב' ואתה נפש אשר עשו בחרן, הוא עושה נפש, כן, כי החירות תלויה בברית, בבחינת בזכריה ט' בדם מריתך שלחתי אסירייך מבו. ואליעזר הוא ברית תתאה, בבחינות כי שמי בקרבו, שמו כשם רבו, שהוא חנוך מתת, בחינות וירק את חניכיו, בבחינות חנוך לנער, בחינות אי לך ארץ שמלכך נער, והוא תחת ברית אילאה, בבחינות שים נא ידך תחת ירחי, והוא רקיע ומבדיל בין מים דחין למים מסעבין, בין איסור ויתר. ואליעזר הוא בחינת תתא, בחינת כי שמי בקרבו, שמו כשם רבו, שהוא חנוך מתת, בבחינת וירק את חניכיו, בבחינת חנוך לנער, בבחינת אי לך ארץ שמלכך נער, והוא תחת ברית אילאה, בבחינת שים נא ידך תחת ירחי, והוא רקיע המבדיל בין מעין דחין למעין מסעבין, בין איסור והתר, בין כשר ופסול, בין טמא וטהור, וזהו בבחינת חנוך לנער על פי דקו, על פי דייקה, היינו תורה שבעל פה. וברית אילאה הוא שמירת הברית קודש, וברית תתאה הוא שמירת איסור והתר וכו', וצריך לאדם להיות לו אלו שני בחינות ברית, היינו שיהיה צדיק ולמדן. כי לא עם הארץ חסיד, צדיק נקרא על ידי שמירת הברית קודש, ולמדן על ידי איסור והתר. וזהו, אם הרב דומה למלאך, השם צבאות וכו', צריך שיהיה צדיק ולמדן. מלאך זה בחינת למדן, בחינת מתת כנל, בחינות מתת כנל, צבאות הוא אות, צבאות אות הוא בצבא דילה, בחינת צדיק הוא מרית. ובכל מקום שמוזכר צדיק, גם מרית אתה נכלל בו, כי התחתון נכלל בעליון, בבחינת ידך תחת ירחי. יופי. ומי שהוא בבחינת ברית, אז החסד מתגלה בפומה. ומי שהוא בבחינת ברית, אזי צבאות מתגלה בפומה, אזי חסד מתגלה בפומה, זאת אומרת, החסד מתגלה בפה שלו, כאילו כמו שכתוב בהדרה, בנסו קופמן בית. מתגלה בפומה דאמה, בבחינת לעולם אשמור לו חסדי וריתי נאמנת לו, ובשביל זה ניתנה מידת החסד לאברהם, כי הוא היה ראש למאמינים וראש לנימולים. וכשמתגלה החסד היינו אהבה והשתוקקות, בבחינת כי חולת אהבה אני, אזי הוא עושה נפשות, בבחינת ואת הנפש אשר עשו, היינו שעושה נקודות לאותיות התורה. אנחנו כאן היא אותיות בלא נקודות בגוף, כגוף בלא נפש, אין להם שום תנועה ופעולה בלא נפש. כן, הסתרפות וזיווגן של אותיות ב' ר'
למד, עלה, ברלה, ב-231 שערים. לעשות איזה פעולה, אין להם כוח אלא לפי הנקודות. והנקודות הן אהבה והכיסופים בבחינת נקודות הכסף, הכסף, והכיסופים הן הנפש בבחינת נחשפה וגם קלטה נפשי, ולפי הכיסופים כן הנקודות, כי הכוסף לרע עושה הנקודות רעים. ואזי נצטרפים האותיות ונזדווגים לעשות פעולות רעות, ואם כוסף לשוב בתשובה, נעשה נקודות טובות. היינו נפשות, נפשות טובות ומתנונאים האותיות ונזדווגים לעשות פעולות טובות, וזהו תורי זהב נעשה לך כדעיתה בזוהר. התארותה לזיווגה מסתחה לצפון, ומצפון זהב יתה. וזהו תורי זהב נעשה לך, היינו תארותה לזיווגין והצטרפותן של אותיות התורה לפעול איזהו פעולות, אינו אלא על ידי נקודות הכסף, אין להם שום תנועה אלא על ידי נקודות שנעשה על ידי הכיסופים. וזה, אם הרב דומה למלאך השם צבאות כנעל, אזי בוודאי חסד ואהבה מתגלה, ובהשתוקקות נתגלה שהם הנקודות, אזי תורה יבקשהו מפיהו, אזי האותיות התורה בעצמם מבקשים ממנו שידבר אותם, כדי שיהיה להם נקודות ונפשות כמו רבי נחמן שדיבר כל התורות האלה, כמלאך השם צבאות ממש. אוקיי, אנחנו ממשיכים פה, בזכות רבי נחמן מאומן, פה שבע, זין זה הצדיק, ודע שלא די לאדם בהשתוקקות בלב, בלבד, כי צריך האדם להוציא בשפתיו כיסופיו, ועל ידי זה נסדר סדר התפילות. כי על ידי השתוקקות בלב נעשה נפש ונקודות בכוח, וכשמוציא את תשוקתו בפיו, אזי נעשה הנפש בפועל. היא עיקר מוצא הנפש, היא מפיו, בבחינת נפשי יצא ודברו, ובשביל זה תורה יבקשו מפיהו, מפיהו דייקה, וגם תרגומו של ויהי האדם לנפש חיה, תרגומו לרוח ממללה, כי עיקר הנפש מהדיבור. וזהו, יש הבל אשר נעשה על הארץ. פה אני רק, יש לי איזה חידוש קטן ואני חושב יפה. ככה. מי שמאמין באלף, שזה אמונה, שמאמין באחד בקדוש ברוך הוא, אז יש לו ביטחון וברכה, שזה בית. אז מי שיש לו ביטחון וברכה, אחר כך הוא יכול לגמול חסד, שזה גימל. ולמי הוא ייתן? לדלת, לדלים. ואז הוא ישמח אותם, שהי זה חמישה, שמחה. ועל ידי השמחה, השם בעצמו ישמור לך את הברית, שזה וו. ועל ידי שהשם ישמור לך את הברית, אז אתה נקרא צדיק, שזה כמו שהצדיק הוא שבת, וזה זין, שביעי. ועל ידי הצדיק, אתה יכול להיות נשמר מן החטא, והוא יכול לתקן את החטא שלך ולעזור לך לתקן החטאים, ואז אתה זוכה לתשובה באמת, שזה תת כמתחילה קטנה של אמת, ואז אתה זוכה לקדושה, שזה יוד. כמו השם השם יוד, יוד קי, כבב, כבב, כבב. זה היה חידוש קטן שפה בא לי בראש, בזכות רבינה, אנחנו נחמן ומאן, אז חד. וזהו, יש הבל אשר נעשה לארץ וכו', וזהו בחינת גלגולי נפשות. כשאדם משתוקק לאיזה דבר, הוא מוציא השתוקקותו, אחר כך בהבל פיו כנ"ל, אזי נעשה הנפש. והנפש הזאת, היינו הרוח ממללה, הולכת באוויר, ומגיעה לאדם אחר, ומעוררת את האדם אחר לתשוקה, ולפי התשוקה, לפי הנפש, לפי הרוח ממללה, כן נתעורר האדם עם התשוקה, בא מצדיק לרשע, אזי נתעורר, אוקיי, רק שנייה, כן נתעורר האדם, אוקיי, רק שנייה, ולפי התשוקה, לפי הנפש, לפי הרוח ממללה, כן נתעורר האדם, אוקיי. אם התשוקה באה מצדיק לרשע, אזי נתעורר הרשע באירועי תשובה, מבחינת ויש רשעים שמגיע להם כמעשה הצדיקים, ואם להפך, להפך, והכל נעשה על ידי הבל פיו שהוא הנפש, כי זה ידוע לכל שעיקר הדיבור הוא שכלי הדיבור מקין באוויר, והאוויר הזה פוגע באוויר הסמוך לו, והסמוך בסמוך,
עד שמגיע לחברו ושומע חברו האותיות. ושומע חברו האותיות, וכשהוא מקבל דיבורו, הוא מקבל נפשו ונתעורר לדבר הזה. הצטרפו לערוץ היום ותלחצו כאן.